בית המקדש. כתוב שם, ויעש לו חלוני שיקופים אטומים. אומר המדרש, מה זה חלוני שיקופים אטומים? אומר, אם אני רוצה לקבל אור מבחוץ, מה שאני עושה זה, אני נותן לחלונות להיות בחוץ קטנים, ומבפנים גדולים, אז זה מפיץ אור גדול פנימה. אומר המדרש, בבית המקדש, זה לא היה כך. החלונות היו קצרים מבפנים ורחבים מבחוץ, כי בית המקדש היה מפיץ אור לכל העולם כולו. הוא לא מקבל אור מבחוץ, הוא נותן אור לעולם. בית המקדש מאיר את העולם. הנורה שהייתה דולקת בבית המקדש. הגמרא במסכת שבת שואלת, וכי לאורה הוא צריך? מה? הקדוש ברוך הוא צריך אור, שהדליקו לו אור. עלו 40 שנה שהלכו בני ישראל במדבר, לא הלכו אלא לאורו. והתוספות אומרים, וכל היום אנחנו לאורו של השם, שמש, נאורות גדולים, אז זה המנורות הללו. אלא עדות לכל באי עולם ששכינה שורה בישראל, זה המנורה. המנורה היא עדות לכל באי עולם ששכינה שורה בישראל. פעמים שהאדם נמצא במשך ימי חייו, כמו תקופת החשמונאים, בכל קומו, כל תקופה של כל אדם ואדם פרטי, או בכלל או בפרט, כמו עכשיו גם אנחנו, נמצאים בתקופה של חושך ענן וערפל, בקורונה הזאת, לא יודעים מה היה, לא יודעים מה יהיה, מדברים כבר על סגר, מדברים לך על חיסון, אתה לא יודע אם זה חיסון או חיסול, אתה כבר לא יודע על מה לחשוב, אתה לא מבין, לא יודע, זה אומר ככה, זה אומר ככה. ואנחנו לא נדע מה נעשה כי עליך עינינו. המדרש אומר על הפסוק, ויהי מקץ שנתיים ימים ופרעה חולם, ויהי מקץ, כך אומר המדרש בראשית רבה, עד ההוא דכתיב קץ שם לחושך. מה זה קץ שם לחושך? לכל חושך רבותיי יש קץ. יהיה זה החושך הארוך ביותר, אבל יש לו סוף. אפילו באנטרקטיקה שיש חצי שנה חושך, אחרי חצי שנה מתחיל האור. גם הלילה הארוך של הגלות הוא כמו הלילה. זה לילה, לילה, וזה לאט לאט עלות השחר, וזה נצח חמה, ועד נכון היום דיינו חצות יום, שהחמה היא בשיא שלה. פעמים שאדם חלילה מתייאש, ואומר, עבד עליו הקלח, עבדה תוחלתים אלוהים, חלילה, בר מינן, אחד זה בזיווג. תשמע כמה ניסיתי, כמה זה. אח שלי, חכה שאתה תתחתן, אתה עוד תתגעגע. אתה עוד תגיד, וואו, היו פעם ימים שהייתי רווק והיה לי שקט. אל תדאג, זה יגיע. פעמים שאדם בר מינן שרוי בחולי, ופתאום הישועה שלו באה מכיוון לא צפוי ולא ידוע. אולי אתם לא סיפרו, אם סיפרתי לכם. הקורונה גם הצילה אנשים ממוות. היה סיפור באלעד, לא רחוק מאיתנו, באלעד. אישה אחת, אשתו של אברך, הייתה צמח עם מחלה נדירה של איזה חיידק בר מינן, 21 שנה צמח, לא זזה. בתוך הצמח הזה קיבלה קורונה. רבותיי, הווירוס של הקורונה אכל את החיידק ופירק אותו, היא קמה מהמיטה, היא הלכה הביתה, הולכת, זזה, מדברת, ידיים, רגליים, הכל כרגיל. גברת, אל תדאגי. מה, יש לה חיידה? כן, אל תדאג, עוד מעט יש קורונה. קורונה, עוד מחלה. לא, לא, זה מחלה שאותך תרפא. אף אחד לא מבין מאיזה זווית, מאיזה כיוון, תבוא לו הישועה. אם זה בפרנסה, ואם זה בזיווגים, ואם זה בילדים, ואם זה בכל תחום ותחום מתחומי חיינו. אסור לאדם להתייאש לעולם. אסור לאדם אף פעם לחשוב חלילה שהקדוש ברוך הוא שכח אותו. חלילה אינו רואה בצרתו. בכל צרתם לא צר. שם כתוב לא עם א', לא, אבל זה לא, לא צר. אומר הרמק, לא, למה עם א' ולא עם ו', לא צר הרי, לא שהצער שלו מגיע עד הפלא העליון. צריכים לדעת רבותיי שהקדוש ברוך הוא עמו אנוכי בצרה זה יסוד מוסד. כל יהודי ואפילו הרחוק ואפילו הרשע,
הגמרא אומרת, אפילו אמר רבי מאיר, בזמן שדמם של רשעים שנשפך, שכינה מה הלשון אומרת, קלני מראשי, קלני מזרועי. אני לא יכול להחזיק. הקדוש ברוך הוא נמצא עם כל אדם ואדם באשר הוא אדם, השוכן איתם בתוך תרומותם. ולכל אחד מצפה הישועה האישית והפרטית שלו וגם הישועה הכללית של כולנו. כשהקדוש ברוך הוא נגלה למשה רבנו במצרים, הוא נגלה לו בפעם הראשונה בסנה. בתוך קוצים. שם אמור הקדוש ברוך הוא להתגלות בתוך קוצים, סנה. אי אפשר להתגלות בתוך איזה שיח יפה של פרחים יפים. באיזה עץ פירות נפלא שאני יודע של איזה מנגו. מה זה בסנה להתגלות בתוך קוצים? זה כבוד של שכינה? מה זה? אומרים חז"ל, למה נגלה אליו בתוך הסנה? משה רבנו הרי היה לו צער, וירא בסבלותם, כאב לו על עם ישראל. אומר לו הקדוש ברוך הוא, תראה, אני בתוך קוצים נגלה אליך, עמו אנוכי בצרה. אתה חושב שהצער שלהם לא מגיע אליי? מגיע, גם מגיע. זאת אומרת, רבותיי, שאתה לא לבד. אנחנו לא לבד בסיפור של הקורונה, אנחנו לא לבד בסיפור של השונאים שלנו מסביב, אנחנו לא לבד בכל הבעיות הנוראות שצצות וצצות ללא ערב, ערב ובוקר, בוקר וערב, וזה פשוט נראה כארוך, אבל עם, כביכול בלי סיום. מה כבר יכול להיות? האח שלי, נגמר אחד, מתחיל השני, נגמר בעיה הזאת, מתחילה בעיה הבאה, הולך רשע אחד, בא רשע מדרוב יותר גדול מהראשון, איפה זה ייעצר? פעמים אתה שמח שרשע אחד מת, אחרי שהוא מת, אתה כמה השני, אתה אומר חבל על הראשון, הוא היה הרבה יותר טוב מהמשוגע הזה. אתה כבר לא יודע איפה לשים את הראש שלך. מה הסוף? קץ שם לחושך. רבותיי, זו מילה שהיא אומרת הכל. קץ, יש לזה סוף. דוד המלך אומר, לכל תכלה ראיתי קץ. כל דבר יש לו סוף. אין דבר שאין לו סוף, חייב להסתיים באיזשהו מקום. אתם יודעים, יש גלגל. הגלגל מסתובב. הוא למטה, והוא מסתובב. מי שזוכר את הגלגל הענק. זה שישב בספסל הכי תחתון למטה, בגלגל הענק, והוא מסתובב, עכשיו הוא נהיה הכי למעלה, ואותו אחד שהיה למעלה, ירד למטה. גלגל הוא שחוזר בעולם. היה סיפור פעם, עם איזה יהודי אחד, שהיה מסכן עני מרוד. היה עשיר גדול, אבל הלך והידרדר עד שנהיה עני מרוד, לא היה לו כלום, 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 חוץ מהבגדים על הגוף שלו לא נשאר לו כלום. יום אחד הוא אמר, יאללה, לפחות נלך לבית מרחץ, נתנקה קצת, יאללה, נקה אולי גם את הראש, נקה את הגוף, יאללה. הלך לבית המרחץ, ירד וטבל, עלה ונסתפג, התקלח, סאונה, מבסוט, בא לצאת, הוא רואה שגנבו לו את הבגדים. ריבונו של עולם, היה לי בגדים, אפילו בגדים אין לי. יצא לרחוב והתחיל לרקוד ערום באמצע הרחוב. תפסו אותו שוטרים, הוא משוגע? תראה איזה עשיר פלוני, מה קרה לך? לקחו אותו אצל המלך. מה לא אומר, תגיד, אתה השתגעת? מה לא כן? השתגעתי. מה לא אומר, מה השתגעת? מה לא, אדוני המלך? עשיר כמו כוח, אתה יודע כמה כסף היה לי. אתה יודע כמה מיסים הייתי משלם לך. והגלגל הלך וירד וירד. תראה מה זה, לא נשאר כלום, נשאר רק הבגדים, והיום גם את הבגדים גנבו. נו נו, משוגע, אז אתה רוקד? תבכה? ואתה רוקד לי ערום ברחוב? אמר לו, אדוני המלך, אני רוקד. אם אדוני המלך יכול להביא לי גם איזה מוזיקה שאני ארקוד איתה. אמר לו, דוד, אתה משוגע, אתה באמת משוגע, אה? אני אכניס אותך מחלקה סגורה. אמר לו, אדוני המלך, לא צריך, הכל בסדר. אני אסביר למלך. אמר לו, תראה, אדוני המלך, הגלגל מסתובב, הוא עולה, הוא עולה, וכשהוא יורד יש תחתית. הוא אומר על עצמו, אדוני המלך, תדע לך, המקום שהוא הגיע אליו לתחתית הזאת אי אפשר לרדת יותר. מה יקחו לו יותר? לקחו כבר את הבגדים. ממילא אם כבר הגעתי למקום הכי נמוך, זה הסימן שאני מתחיל עכשיו לעלות, מתחיל לעלות, אז אני מבסוט, אני יודע שעכשיו זה העלייה, עכשיו זה העלייה. רבותיי, תדעו לכם, הנפילה הגדולה ביותר של האדם זה סימן של התחלה של צמיחה. הצמח באדמה לא מצמיח, הזרע באדמה לא מתחיל לצמוח אלא אם כן נרכב קודם לכן, ורק אז מתחילה הצמיחה הגדולה. זה אדם צריך לדעת, אסור לך להתייאש. הקטע הכי נמוך שהגיע כבר
הגלגל הזה, עכשיו הוא מתחיל לעלות, המלך אמר לו, בוא, נתן לו מתנה, 100,000 דולר, אמר לו, אדוני, אתה רואה? הנה, עכשיו התחילה העלייה, הנה, בבקשה, הנה, עיני עינק, אתה רואה? הנה, אני עולה. ככה זה, רבותיי. היה מאידך סיפור אחר, לפני שבר, גאון. אם לפני שהאדם מתרסק, נותנים לו משהו הכי גדול. תראו גם לאדם לפני שמת בר מינן, פתאום הוא נראה הכי חי. זה כמו נר. לפני שהוא נכבה, הוא נותן את הזיק האחרון. שאומרים, הוא היה נראה טוב היום. פתאום אחרי שההורים הוא מת. מה מת? אתה יודע איך הוא היה? כן. נר השם נשמת אדם. זה, לפני הסוף, זה נותן את הבום האחרון, ואז בר מינן הוא דועך. לפני שבר גאון, מסופר על רב סעדיה גאון, שהוא היה עשיר גדול, ופעם פעם המשרתת הלכה ושטפה את הכלים בנהר ונפל הקפית של זהב והיא בכתה. היא רכסית את היד והיא מצאה אותה והיא באה ורקדה לפני רב סעדיה גאון, אז הוא התחיל לבכות. אמר לו, מה אתה מוכר? אמר לה, אם הגיע לכזה גובה שאפילו כפית זהב נופלת והצלחת למצוא, מכאן זה, זה, זה דרך למטה. וכך היה. זאת אומרת, רבותיי, ש... לפעמים אדם שמח והוא לא מבין שהוא שמח על משהו נורא והיום, לפעמים אתה עצוב וזה הדבר הכי טוב שקרה לך אי פעם. מה אתה מבין מהחיים שלך? אנחנו חושבים שאנחנו יודעים לקרוא את המפה של החיים, אבל ממש לא. בני האדם, עולם מנשון נעלם. הכל העלם, הכל נעלם. כך כותב, ככה כותב המהר"ל מפראג. העולם זה נעלם. שום דבר לא ברור פה. אתה חושב שאתה מבין, ואתה לא מבין שום דבר. אז אדם צריך לעשות תמיד, אוכילה לאלוקי אישי. תמיד לייחל ולצפות ולחיות עם ביטחון ואמונה במי שאמר והיה העולם, שהמצב של עכשיו לא יימשך לנצח. גם עם ישראל שנמצאים בגלות, נראה כאילו זה חס ושלום, זהו, עבוד. הגויים אמרו על עם ישראל, אחרי חטא העגל, שהשם זרק אותם. אמר הקדוש ברוך הוא, תבנו משכן. אלה פקודי המשכן, משכן העדות. מה זה העדות? איזה העדות? העדות לכל בעולם ששכינה שורה בישראל. הקדוש ברוך הוא לא עזב את עם ישראל. גם אחרי החטא הגדול שלהם, חטא העגל. לא עזב. זה לא כמו הנוצרים שאומרים שהשם עשה, החליף פרה בחמור, ועשה ברית חדשה איתה וזרק אותנו. כי לא יטוש אדוני עמו ונחלתו לא יעזוב ורוח מכפר עמו. צריכים לדעת, רבותיי. גם במצב הנמוך, גם במצב הקשה, גם מצב שנראה חסר סיכוי, תשועת השם כהרף עין. אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של אדם, אל ימנע עצמו מן הרחמים. אתה לא יודע איפה מחכה לך הישועה, אתה יודע איפה היא ממתינה, באיזה פינה היא מצפה לך. לא בפינה שאתה חשבת, לא כיוון שאתה חולם עליו. כשהקדוש ברוך הוא יחליט, אומר המדרש על הפסוק, אל תעירו ואל תעוררו את האהבה עד שתחפץ. המדרש אומר, מה זה אל תעירו ואל תעוררו את האהבה עד שתחפץ? יש זמן שהיא צריכה להגיע. המדרש אומר, אסור לישראל להתקנות באומות העולם בגלות שלהם. למה? עכשיו זה הזמן שליטה שלהם. תמתין. יבוא יום, והקדוש ברוך הוא קידם עבדיו יקום, ונקם ישיב לצערה וכיפר עד מתו עמו. אתה לא יודע מתי תבוא הישועה. לאדוני הישועה למחד ויחתך הסלע. היוונים היו נראים, רבותיי, כמצליחנים גדולים ועצומים, וכך היה. תרבות גוף, עוצמה, נשק, צבא אדיר, הכל בצורה הכי חדשה וחזקה שיכולה להיות. היה נראה כחסר סיכוי לצאת מתחת הציפורניים של הרשעים הללו. אבל לא בחיל ולא בכוח, כי ברוחי אמר אדוני צבאות. רבותיי, והמלחמה הזאת הוכרעה על ידי קומץ של אנשים עקשנים ומאמינים רק בכוחו של מי שאמר והיה העולם. והשתבח שמו לעד. אור חדש על ציון תאיר. באו בניך על דביר ביתך, ובינו את נחליך, ותראו את נחל קודשך, והדליקו נרות בחצות קודשך. איזה ניסים, איזה ניסים. מי היה מאמין, רבותיי, שהמקדש הזה, אחרי שדרסה הרגל הגסה והטמאה והארורה של היוונים הללו במקדש, וטימאו בידיים בכוונה את כל השמנים, מי היה מאמין שהבית מקדש הזה עוד ימשיך לעבוד אי פעם? מי היה מאמין שידליקו פה נרות ועוד עם השמנים שהם טימאו? אתה יכול לטמא כמה שאתה רוצה. מה שאתה תטמא, זה מה שהשם נתן לך רשות לטמא. יש פח אחד
שהקדוש ברוך הוא שומר עליו, ותעשה סלטות עם כל הצבא שלך, אתה לא תמצא אותו. ויבואו עם ישראל וימצאו פח אחד טהור של שמן, ששם לא הייתה יד זדונית שתיגע בו. אתם מבינים מה שהולך כאן? בתוך הגודל הזה של בית המקדש והעוצמה של היוונים, הם עברו פח פח. אחד אחד לתמת כולם, אבל כשהקדוש ברוך הוא רוצה, רבותיי, אותו קטנצ'יק, אתה לא תראה. ואיתו תתחיל הגאולה הגדולה של עם ישראל. מה אנשים מבינים מהחיים שלהם? יוון? מי הם? מה הם? מלכי העולם? כי לא בכוח יגבר איש. רבותיי, זה לא זה. יש כאן בעל הבית שמנהיג את העולם, מכוון אותו, הוא נותן רשות, והוא נותן רשות. הוא לא, כולו, נראה העולם הפקר, כאילו כל אחד יכול לעשות מה שהוא רוצה. פרעה יכול לזרוק ילדים, עוד מעט ניפגש עם זה, ילדים ליאור. וזה נראה, איך זה נראה לכם? סקנים, תינוקות, זורקים אותם לים, אוי ובוי! נורא בהיום, לא? אלפים של תינוקות נזרקים לים? נזרקים ליאור? משה רבנו שואל, אומר המדרש, שואל את הקדוש ברוך הוא, ריבונו שואל, למה? מה עשה הילד הזה? למה הוא נזרק לים? אמר לו הקדוש ברוך הוא, תקשיבו טוב, גלוי וידוע לפני שהילדים האלה עתידים להיות רשעים. אל תדאג, מה שהמצרים זורקים זה במילא בלי. הוא צריך למות. זאת אומרת שהם עושים את העבודה של הבורא. קוצים מחלים מן הקר. לך נראה בעיניים שלך, רבותיי, אנחנו לא מבינים כלום. העולם הזה נראה לנו כאילו אנחנו מבינים הכל, ואנחנו שואלים שאלות. אתה יודע למה אתה שואל שאלות? כי העיניים שלך לא רואות את התמונה נכון. יוסף הצדיק היה אמור לשאול 700 שאלות. אבל הוא פשוט לא עמד ושאל שום שאלה. היה לו רק תשובה אחת לכל השאלות. איך אמר החזון איש? עליו השלום. מי שמאמין, אין לו שאלות. ומי שלא מאמין, לא יעזרו לו תירוצים. תשמעו כמה המילה הזאת חזקה. מי שמאמין, אין לו שאלות. ומי שלא מאמין, לא יעזרו לו כל התירוצים שבעולם. תן תירוצים לאדם שכופר. הרי מהכל הוא יעשה סלט המטבוחה והוא יחפש רק את הדרך איך לברוח ממה שאמרת. הוא לא יחפוץ כסיל תבונה, כי אם מתגלות ליבו. יוסף הצדיק או אברהם אבינו, או יעקב אבינו, או יצחק, או כל מי שאתם רוצים בצדיקים, לא חיפשו שאלות לקדוש ברוך הוא. אברהם יכל לשאול את הקדוש ברוך הוא, אתה אומר לי לתת לי בן, ואתה נותן לי בן אחרי 100 שנה, אתה אומר לי להקריב אותו לעולה, ואתה אומר לי יצחק יקרא לך זרה, ואתה אומר לי שאני צריך להניג את העולם ולשמור עליו של עבודה זרה, ואני נלחם בכולם שלא יקריבו את הבנים שלהם לעבודה זרה, פתאום אני אקריב אותו, אתם יודעים כמה שאלות היה לו? הוא פשוט לא שאל כלום. אתה אומר, אני עושה, האמונה שלי בך היא אבסולוטית, אין לי שאלות. למה? כי אתה רואה מה שאני לא רואה. אתה רואה מה שאני לא רואה. אני שואל אתכם שאלה, רבותיי, בן אדם עיוור, ואני נותן לו יד, ואני אומר לו, בוא הביתה. כל רגע אומר לי, תגיד לי, מה יש מלפנים? תגיד לי, מה, אתה נורמלי? אם אני נותן לך יד, מה נראה לך שאני... רגע, פה, הנה הבור, תה, מה שמך? אני שואל לגעתי אותך, יזור לך לבור? מה, אתה נורמלי? אל תדאג, אני פה, אני העיניים שלך, והיית לנו לעיניים, בוא, תן לי יד, אני לוקח אותך הביתה. אז מה אתה? המדרש אומר, על עם ישראל, אני רוצה לתת לכם פה דוגמה, תראו כמה זה אמיתי. שם כתוב במדרש ככה. עם ישראל אומרים למשה רבנו, היש אדוני בקרבנו עם עין. מה? היש השם בקרבנו עם עין? איפה הם שואלים את זה? בתוך המדבר. ענני כבוד. עמוד אש. שורף את כל הנחשים בדרך, מיישר את כל הערים, מזיז את האבנים. אתה הולך על אבנים משתלבות באמצע המדבר. אתם מבינים על מה אני מדבר איתכם? מוריד להם מן, בערה של מרים הולכת איתם, רבותיי, זה לא בער שהיא עומדת פה, תחזור אליה, בערה מתגלגל ברגלי האדם, אתה הולך, הבער מתקדמת איתך, כל המסעות היא הולכת איתם ביחד, ראיתם פעם בער מסעת? היה לה GPS, זה בער עם GPS, איפה אתם, אנחנו איתכם, והם שואלים, יש השם בקרבנו עם עין, ואיך אתם שואלים, מה? אתם שואלים אם אני נמצא? משל למה הדבר דומה אומר המדרש? משל לאבא שלקח את הבן שלו על הידיים, על הכתפיים שם אותו והולך איתו במדבר. לאבא הזה הולך, וכשבדרך שם, בדרך ללכת, אז כל רגע הילד שואל, תלחלי, תלחלי, כן, ראית את אבא שלי? תלחלי, ראית את אבא שלי?
סלח לי, אבא שלי נאבד, אתה יכול להגיד איפה אבא שלי? הלו, מעבול, מה שראית את אבא שלי? אתה יושב לי על הכתפיים. ראית את אבא שלי? לקח אותו, זרק אותו ליד הזאבים. אבא, אבא! אבא פה. אומר המדרש ככה, עם ישראל היו, על הכתפיים של השם, ענני כבוד, עמוד האש, עמוד הענן, בעירה של מרים, מן, הכל! אתם שואלים השם, יש השם בקרבנו עם עין? הרי אני מגרה בכם את הדוב, מה שלח להם הקדוש ברוך הוא ויבוא עמלק וילחם עם ישראל מרפינים. אתה שואל אם יש השם? אנשים שואלים, תגיד, השם עוזר? השם עוזר? פעם הרב יוספי, השם ישמור אותו, היה באיזה שיעור ביהוד, אז עושה ככה. אני לא מאמין שהשם עוזר! אם אתה רב יוספי, אני לא מאמין שהשם עוזר! כולם, אה? בואי נה, רב יוספי נחלש. כולם מסתכלים. הוא לא עוזר! הוא עושה הכל! הוא עוזר? יש משהו שאתה עושה בכלל? תגיד לי, מה אתה עושה? אני קמתי בבוקר לעבודה, אתה קמת? אם השם לא מקים אותך עכשיו, היית זרוק כמו פלטה בבית חולים. קמת? השם יקים אותך, אתה מתכבד. עבדתי! אם השם נותן לך כוח לעשות חי, לעבוד, לא צריך יותר מדי אח שלי, לא, לא שיתוק. פס לי אגב. אל תיגע. טוב, תצעד. לא יכול. לא צריך יותר מדי אח שלי. יש לך למיטה, איזה שבוע, שבועיים, להרר קצת על עצמך, לשאול מי אתה ומה אתה, ואולי תתחיל לחשוב. מה אנחנו, תגידו לי, אנחנו עושים משהו? יש השם בקרבנו עם מים? אתם שואלים, השם פה, לא? השם כל הזמן, כל רגע נתון נמצא עם האדם, ואף פעם השם לא עוזב, לא עזב ולא יעזוב. תהיה איפה שלא תהיה, אפילו תהיה בדרגה בר מינן חלילה הכי נמוכה בעולם, עם משק שמיים שמעת והציע שאול ינקה, בדרגה הכי נמוכה שוכן איתם בתוך תומותם, השם איתך. רבותיי, אדם נראה לו שיש לו שאלות. רבותיי, תדעו לכם, מי שמאמין אין לו שאלות, מי שמאמין יש לו תשובות. איך אמר, כמדומני זה היה אדמור מקוצק, כמדומני זה הוא, הוא אמר ככה: אל תספר לקדוש ברוך הוא על הצרות שלך, תספר לצרות שלך על הקדוש ברוך הוא. תגיד לצרות שלך, יש אלוקים. זה לא סתם, זה על המים. זה לא סתם, יש בורא לעולם, יש מנהיג לבירה. הלו, הכל מדויק ומדוקדק עד להפליא, עד להפליא. וכמו שאמרתי לכם לפני כמה זמן, אם לא מגיע לאדם, ליוסף הצדיק, אפילו בדרך של החטיפה שלו להריח ריח של עיטרן, גם את זה הוא לא יקבל. קץ שם לחושך. יוסף הצדיק, רבותיי, יש לו 700 שאלות לשאול את הבורא. ריבונו של עולם, תגיד לי, אני הלכתי לעשות רצון אבא, קיימתי מצוות עשה של כיבוד אב ואם, והייתי שליח בהליכה ובחזרה. לך נראה של שלום הצון והשיבני דבר, שליח בהליכה, שליח בחזרה. שלוחי מצווה אינם ניזוקים לא בהליכתם ולא בחזרתם. איך אני ניזוקתי? הייתה שאלה או לא הייתה שאלה? היא הייתה פעם. אחרי שהוא יצא מהבור והוא נהיה מלך, יש לו שאלה או אין לו שאלה? כל זה היה בשביל שתגיע למצרים ותהיה מלך ותציל את העולם. אז אין שאלה. המאמין לא צריך לקבל תשובה, הוא יודע שיש תשובה. רק זה שאני לא מבין אותה? זה שאני עיוור? יש מלפני מישהו רואה. והשם יתברך, יתעלה שמו, אדם יראה לעיניים, והשם יראה ללבב, ללבב המעשה, ללבב העניין. אתה חושב שאתה רואה, אבל אתה רואה ראייה שהיא צומצמת מאוד. השדה ראייה שלך קצר, בן אדם. יוסף הצדיק היה לו שאלות. למה זרקו אותי לבור? ולמה האחים שלי מתנהגים כך? ולמה כשהגעתי למצרים ניסיתי לשמור את עצמי בצורה הכי חזקה שיכולה להיות? למה השם נותן לטיפשה הזאת לרדוף אחריי, לדובה הזאת? הרי אני מגרה בך את הדובה, הנה. זילך, למה? למה הוא נותן לכוח? למה? מה פתאום? הרי בדרך שאדם רוצה להילך, בא מוליכים אותו, כתוב או לא כתוב? אם ללצים הוא יריץ ולענבים ייתן חן, כתוב. נו, אז אני רוצה להיות צדיק, למה אתה נותן לה לרדוף אחריי? כל זה לטובתך, יוסף.
אבל הוא לא שואל שאלות. הוא כל הזמן שמח. טוב, ברח טוב, אחרי שהיא רודפת אחריי, בטח אם אני אברח מהעבירה השם ישמור עליי. ויעזוב בגדו בידה וינוס ויצא החוצה. אבל, דווקא מהבריחה הזאת שנשאר לו הבגד ביד אצלה, זה היה הליבי הכי גדול בשבילה. אני עשיתי מסירות נפש, היה לי יצר רע ענק, אני בסיר רתיחת הדמים, אני צעיר לימים ויפה יפייה. אין אף אחד בבית, כולם הלכו ליום גינוסיה, יאללה! הוא ברח, נו בטוח השם יציל אותי, לא? זורקים אותו לכלא רבותיי בצורה הכי מחפירה והכי מבאשת שרק יכולה להיות, בהאשמה כל כך חמורה ומבזה. והכי מעצבן זה שאתה יודע שהפוך, היא עשתה את זה ואתה ברחת מהעבירה, ומאשימים אותך, כמה זה מרגיז, להרגיש ולדעת שלא עשיתי כלום. וגם פה לא עשיתי מאומה כי השליחו אותי לבור הזה. כלום. והוא נזרק לבור. בנו של העולם, אני לא מבין מה זה. כל מי שעובד אותך מקבל צ'פחות? מה, אני לא מבין. שום כלום. יוסף יודע שקץ שם לחושך. נכון, הייתי בתקופה של חושך, אבל תדע לך, בסוף יש אור גדול. התחלה של תהליך גדול מתחילה עם חושך. התחלה של תהליך גדול מתחילה עם חושך. התחלה של עם גדול כמו עם ישראל התחילה בחושך, במצרים, בעינוי ועבדו ועינותם 400 שנה. התחילה עם חושך. אבל היא הסתיימה עם אור גדול, עם אור של תורה, עם מעמד שאף עם לא ראה ולא יראה בחיים שלו. הניסה אלוהים לבוא לקחת לו גוי מקרב גוי. אין דבר כזה. רק אנחנו זכינו לזה. כי אנחנו עמו ונחלתו. והקדוש ברוך הוא עשה לנו את מצרים, קור הברזל, קור היתוך, לנקות אותנו כמו שמנקים וכמו שמבריקים כלי כסף וכלי זהב מהשיגים שלהם. לכן, כל דבר גדול רבותיי מתחילים קשיים. בסוף ראו אור גדול. בסוף יש אור גדול. כל דבר טוב שאתה עושה, תדע לך, כל דבר טוב שאתה עושה, תמיד יש לו הפרעות. הנה, כרגע, סיפר לי אחד מהחבר'ה פה, נריק, אומר לי, הרב, מה זה? מישהו כשבא לדליק נרות, פעים לי כל הבעיות. זה קופת, זה שואל, זה מפריע, הילד הזה, הילד... מה זה? תראו, כל היום שקט, איך שאתה בא לעשות מצווה, פתאום כל הבלגן. בא להיכנס לך שבת, פתאום, טאג, משפחת, עפו הביצים, משפחת, מה? אתה לא יודע, מה זה? היה פעם איזה ראש ישיבה גדול, הוא בנה ישיבה. התחיל לבנות את הישיבה, השתבח שמולד, הכל רץ, טק, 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 תורמים, בנייה. אמר להם, הרב, תפסיקו את הבנייה. לא תפסיקו, תפסיקו את הבנייה. הפסיקו את הבנייה, חודש, חודשיים, פתאום שכנים, צעקות, מה זה פה, דתיים, ישיבה, לכלוך, אבק, פה, פה. אמר להם, הרב, עכשיו תמשיך. הרב, מה הולך פה? אמר, אני אגיד לכם את האמת. שזה הלך חלק, ידעתי שזה מהסדרה אחרה. לא יכול להיות משהו טוב, משהו טוב שילך חלק. חייב להיות הפרעות של יצר הרע. זה הולך חלק, זה משהו לא טוב. עכשיו שהשכנים צועקים, או, עכשיו אני מבין שזה בסדר, אפשר להמשיך. כשקשה, זה טוב. אתם יודעים, יש סיפור ידוע. פעם באו לי לעיר, לעיר אחת הגיעו שודדים, עם שלושה יהודים. עם זקן, עם פאות, שלקחו אותם בשבי. אמרו ליהודים, תדעו לכם, אם עד הערב אתם לא משיגים לנו סכום של 100,000 רובל, סכום עתק, אנחנו הורגים אותם. טוב. באו לרב, הרב אמר להם, יאללה, תצאו, תעשו מקבית. אמרו לרב, איפה נשיג כזה סכום? אמר להם, השם יעזור. תלכו להוא, תלכו להוא, להוא שסוחר עצים, תלכו לצורף, תלכו לנפח. יאללה רשימה, תעברו אצלם. התחילו לעבור אחד אחד, ואחד שתי החברים האלה שהולכים לאסוף את הכסף, אחד אומר לשני, חייתי אקו, אתה רוצה לבוא לנפח הזה, זה קמצן, תופס מים, לא נוזל טיפה, זה ייתן שקל, אם זה ייתן שקל, תברך כל פעם שאתה עובר ברחוב הזה, ברור שעשה לי נס ברחוב הזה, לא במקום הזה. אבל הרב אמר, עושים, דופקים בדלת, כן, מה אתם צריכים? כמה אתם רוצים ממני? הרב אמר שאתה תביא, הוא הולך אחורה.
אלף רובן. אלף? קחו 10,000. אה? שלי מברך אותך, תשקל למצוות, תאריך ימים. הכל בסדר. שמו בכיס, הלכו. מגיעים לאבא. אתה יודע מה, אם אצלו זה היה נס, פה גם נס לא יעזור. זה מת. זה לא להוציא מים, זה להוציא ממת משהו. דופקים בדלת, שלום עליכם, כן, מה? פדיון שבועים? כמה הרב אומר שאני צריך לתת? 10,000, ממש מעליב. קחו 30. לא, משהו פה מטורף. הם הולכים, רבותיי, לאנשים שהרב נתן, נהיה להם יותר מה שצריך. אמרו לשבאים האלה, אלה שנקחו בשבי, פה איתנו, לכיוון הבית של הרב, אנחנו בעזרת השם מארגנים את הכסף, הם הגיעו. מספרים לרב, הרב, שמע, משהו לא יאומן. באנו לרו יעקב, הקמצן, במקום 10 הביא 30. באנו למת, תחיית המתים. זה נותן, זה... הרב, 120,000 רובן. הרב אמר להם, תמתינו, אל תיתנו להם כלום. לכו תביא לי פה את החבר'ה חסידי גור הכי גדולים שיש בעיר. כל אחד שיהיה לו בטן, אם גורר מאחורה ואם נגרע. עוקד והנקד והמזבח, ביחד. הרב אומר להם, צאו החוצה, שברו לשבאים האלה את העצמות. ולשבועים, תיתנו בקוד הכי חזק. הרב להרביץ לשבועים, תרסקו אותם. יצאו החוצה, פיצצו אותם, הרב אמר. הרב להרביץ להם, פיצצו אותם. תגידו את האמת, אומר להם הרב. מי אתם? הרב זה לא אני, זה ולדק. זה לא ולדק, זה ולדימיר. מה מתברר? כולם גויים. גם השלושה היו חופשים, באו לעשות קופה עליהם. אמרו לרב, איך ידעת? אמר להם, תדעו לכם, אם זה הלך חלק, זה סדרה אחר, זה שקר. תדעו לכם, אם זה היה באמת פדיון שבועים, זה האמת, לא נותן לכם כלום. גם תחיית המתים לא תעזור לו זה. ואם הוא נתן, לא יכול להיות. חבר'ה, משהו שהולך חלק, לא טוב. עם ישראל זה לא עם שהולך חלק, רבותיי. זה מצחיק להגיד שאנחנו הולכים חלק, אנחנו חוספסים הכי בעולם. אין עם שסבל כמונו. אין עם שיש לו היסטוריה עקובה מדם, אכזרית ביותר, מה שאנחנו עברנו. אתם יודעים למה? כי לנו מחכה אור גדול בקצה המנהרה. אלה שנהרגו ונטבחו, נראה לנו בעיניים שלנו שהם הכי מסכנים, והגמרא אומרת שהרוגי מלכות זה עין לא ראתה, אין לנו השגה בשכר שלהם למעלה. אנחנו רואים בעולם הזה, עיניים שלנו מטעות. יוסף הצדיק, רבותיי, נראה כעבד, נער, עברי, עבד. בכל מילות הגנאי שאפשר רק היה לגנות גינה, שר המשתים את יוסף לפני פרעה. אין משהו יותר מגונה ממנו. לא יוכלו המצרים לאכול את העברים לחם. עם ישראל היה מבוזה ביותר. עבד, נער, שוטה, אומר המדרש. יוסף שוטה? הוא היה נחשב להכי כלומניק בעולם. זה עוד לפני הסיפור עם אשת פוטיפר. אשת פוטיפר זה אחד פושע ראוי לכל טיוב. רבותיי, יוסף בתוך בית הכלא, רגוע יותר מרגוע, שלב יותר משלב, יש לו זמן לשבת ולעשות חשבונות, יש לו זמן לשבת ולשמוע את צרותיהם של אחרים, החולים באו למת. הוא עוזר להם, הוא שואל אותם. תמיד אני אומר לכם, זה אחד הדברים שאני כל פעם מסתכל על זה, אני קורא בתורה כל פעם, אני מזדעזע מחדש. יוסף בא לשר המשקים, שר האופים פרשה קודמת, ואומר להם, מדוע פניכם רעים היום? מה? לא טוב הכלא שלנו? אוכל לא טוב פה? מה קרה? למה אתם לא שמחים? מה? אין יאוש בעולם כלל. אבי נחמן ברסלב אומר, אסור להתייאש. בואי נה, זה שתי אנשים שהם נידונים למוות, הם לא יודעים מה יהיה איתם. הם גויים, ויוסף ניגש אליהם, שהוא 10 שנים פה, והם רק הגיעו, והוא אומר להם, חבר'ה, אני לא מבין למה אתם עצובים. מה, הג'וקים של הכלא שלנו לא טובים? עכברים לא מצאו חן בעיניכם? יש פה חולדות בלי עין הרע? זה פינת חי בחינם. למה אתם לא שמחים? רבותיי, הוא 10 שנים בכלא, הוא בכלל לא יודע. אותם עוד מישהו מכיר. עוד ייקחו אותם למשפט, אותך לא ישפטו. אתה הגמור. אין קונסוליה, אין כלום, אין מישהו שיודע שאתה קיים. אחים שלך ואבא שלך לא יודעים עליך. אתה לא מעניין אף אחד, אתה עברי. אתה עוד פסולת, חס ושלום, בשביל העם הזה. מה אתה מעניין שם? האכבר שמסתובב פה ואתה שווים. אולי האכבר עוד יתנו לו חנינה. ורבותיי,
יש לו זמן. אז הם מספרים חלום, חלמנו, ונחלמה חלום בלילה אחד, אני והוא שכפתרון חמו, לא? חלומו? לא יודעים מה. אולי מוסף הצדיק, חבר'ה, ספרו נלי, כי ללוליקים פתרונים, ספרו. יש לו זמן לשמוע חלומות, ולפתור, ותדאגו, ו... תגידו לי אתם, רבותיי, זה בן אדם האיש הזה? הוא כל הזמן לא השיח דעת רגע ממי שאמר והיה העולם. והוא היה בטוח שהמקום הכי טוב בשבילו כעת זה פה בכלא. כי אם השם שם אותו פה, זה פה הכי טוב. אבל אני רוצה לשאול אתכם שאלה, והבכנות הכי גדולה בעולם. יש, אתם מכירים עוד מישהו עם כסף, עם מכוניות, עם גר בדובאי, איפה הדובים? יש לו שם כסף מפה ועד אחר כך. פרארי זה רק מי שיקנות גרעינים לשבת. יש לו אוטו לקנות חלב, ואוטו לקנות שוקו, ואוטו לקנות מסטיק. כל אוטו יש לו תפקיד אחר, אסור לעלות עליו משהו אחר, למה זה מעלין בקודש ואין מורידים. ואני אשאל אתכם שאלה, תגידו לי אתם. הוא המאושר? הוא יושן בשקט? מי ישן בעולם בשקט יותר מיוסף? גלו לי, ידידיי. אותו אחד שעם הפרארי יכול להיות שנייה בכלא שיוסף היה? הוא ימות באותו יום, או מצער, או שהוא ירוג את עצמו. אתה יוסף מצויד באמונה. מי שמצויד באמונה זה האדם הכי עשיר והכי שמח על האדמות. שום דבר לא יכול לשבור אותו. לא כלא, ולא שהאחים שלו יזרקו אותו לבור. והכל אצלו, יודע, הוא יודע דבר אחד. קץ, שם, לחושב. זהו. יש לו הבנה ברורה בחיים. השם יתברך נכון נתן חושך, אבל תזכור שאחרי החושך מגיע האור, והאור הוא גדול. רבותיי, מי בור בית האסורים, הוא עולה למדרגה של כמה שזלזלו בו, אה? מה הוא מקבל עכשיו שכר? הוא שואל את עצמו, ריבונו של עולם, אני ברחתי מעבירה. היא רצתה לחבק אותי, לא נתתי לה אפילו לחבק. היא רצתה לנשק, לא נתתי. כל מה שהיא רצתה, לא היה. אומר לה, הקדוש ברוך הוא יוסף, תמתין. יש שכר מפעולתך, בוא, אומר המדרש. ויאמר פרעה אל יוסף, אני פרעה, בלעדיך לא ירים איש את ידו ואת רגלו בארץ מצרים. וישם רביד הזהב על צווארו. יש פה חומש? אני אקרא לכם מהפסוקים, תראו איזה דברים, פילי פלאות. וישם רביד הזהב על צווארו, ויקראו לפניו אברך, ונתון אותו על כל ארץ מצרים. יוסף היה אברך, מה זה אברך? למאיפה לקחו את המילה אברכים היום? מה זה אברך? אב בחוכמה ורך בשנים. מבחינת חוכמה הוא אב, הוא אדם גדול כמו בן 80, מבחינת שנים הוא צעיר. אחד שנים הוא צעיר. אצל נבוכדנצר הרשע להבדיל קראו לו תפסר. אומר המדרש בראשית רבה, מה זה תפסר? טיפש? ושר בשנים וטיפש. זאת אומרת, יש לו הרבה שנים והוא טמבל, אין לו שכל. זה בדיוק הפוך. אתם מבינים מה שזה? יש כאלה גם. מה לעשות? אז בואו תראו באמת, אני רוצה להראות לכם משהו. אנשים חושבים שיש סתם. אין סתם. תראו מה הוא עושה. ויאמר פרעה אל יוסף, ראה נתתי אותך, ככה הוא אומר. ויאמר פרעה אל יוסף, הרי הודיע אלוהים אותך את כל זאת, אין נבון וחכם כמוך. שימו לב, האדם שנחשב לפני שנייה על ידי שר המשקים לטיפש, שהוא קורא לו נער, זה טיפש, אין נבון וחכם כמוך. מי אומר לך את זה? לא איזה אחד בשוק שאתה מבסוט, בואי נתה, ממש חכם, תשמע, אני נהניתי ממך. המלך ליד כל הקבינט, אין נבון וחכם כמוך. כל אחר תראוי, בא להם למות. בואי נעכשיו יצא יקלה, תראה מה המלך עשה ממנו. זה היה מואשם בר מינן בתקיפה של אשת איש, מהמלכות. הלו, אין נבון וחכם כמוך. אמרו, טוב, אולי יגיד נבון חכם, תן לו בעיצה חזרה לכנת. אתה תהיה על ביתי, חרדומים. ועל פיך אישה כל עמי. גם החרדומים, תראה את החרדות האלה פה, כל החרדות האלה, גם אתה שולט עליהם. רק הכיסא הגדל ממכה. אתה משנה למלך. החרדומים מלא הם למות. שר המשקי אומר, חבל שאמרתי לו. ויאמר פרעה ליוסף, ראה נתתי אותך לכל ארץ מצרים. ויסר פרעה את טבעתו מעל ידו ויתן אותה על יד יוסף. אומר המדרש, יד שלא נגעה בעבירה קיבלה את הטבעת. וילבש אותו בגדי שש, גוף שלא נגע בעבירה בגדי שש. וישם רביד הזהב על צווארו,
צוואר שלא חיבק לעבירה, הביא את זהב על צווארו, והרכב אותו מרכבת המשנה גוף שלא רחב בעבירה, והרכב אותו מרכבת המשנה אשר לא, והקריאו לפניו ואברך ונתון אותו על כל ארץ מצרים. יש משהו שעשית שנשאר סתם? נכון שברגע הזה אכלת אותה, עשית מצווה, קיבלת רפורט, עשית מצווה, קיבלת משהו רע. אח שלי, זה לנסות אתכם, בא אלוקים, אני רוצה לראות אם אתה אמיתי. עשית מצווה כדי לקבל משהו, או שגם אחרי שקרה לך מה שקרה, אתה לא מתחרט על המצווה שלך. אתם יודעים? יש גמרא במסכת קידושין, הגמרא אומרת, סוף פרק ראשון, סוף פרק האישה נקנית, דף אחד לפני האיש מקדש, דף מ' א' עמוד ב', שם הגמרא אומרת ככה. סליחה, דף מ' עמוד ב', מ' א' עמוד א', זה כבר מתחיל האיש מקדש, איש מקדש ראשי תיבות, מ' א', כן? איש מקדש. שם במ' עמוד ב', הגמרא אומרת, יש משנה. שם כתוב ככה, רבותיי תקשיבו טוב. אם אדם עשה עבירות כל החיים שלו, ובסוף ימיו עשה תשובה, הוא היה תוהה על מה שהוא עשה, על כל העבירות הוא מתחרט, מחפרים לו על הכל. זה כמו שאני אומר לכם תמיד, כולם אוהבים לקרוא את ההתחלה, אבל את הסוף מדלגים. כל ישראל שלהם חלק לעולם הבא, אח שלי, מה אתה רוצה? יש המשך. ואלו שאין להם חלק לעולם הבא. לא. מי זה? אתה. אני? מה עשיתי? אתה קורא עיתון ידיעות? כן, אין לך חלק לעולם הבא. משנה מפורשת. קורא בספרים החיצוניים, אין לו חלק לעולם הבא. זה נקרא ספרים חיצוניים, ספר שכתב אותו מין. שם הכל... זה נקרא מין, נגמר. כך כתבו כל הפוסקים. מה אתה עושה? אתה קורא ספרים שחיברו אותם אנשים שאין להם שום שמץ של תורה והכל כפירה, זה נקרא ספרים חיצוניים. לא נקרא את כל השימה, אוקיי? אבל יש עוד משהו. נחזור לפה. מה כתוב? כולם יודעים, חזר בתשובה בסוף ימיו, חזר בתשובה בסוף ימיו, הכל בסדר. אומרת הגמרא, ויש אחד שהיה צדיק כל ימיו ולא מזכירים לו אפילו מצווה אחת ממה שעשה. מה? אומרת הגמרא, איך זה יכול להיות? בתוהה על הראשונות. אם אדם אומר, אוף, חבל שקיימתי מצוות, באותו שנייה הכל נמחק. שמעתם? הוא יכול כל החיים שלו להיות טנה. יום אחד אומר, לא, חבל שעשיתי. מכה אחת. ראיתם פעם את הבקבוקים שאתה מפיל אחד והכל... הכל נפל? זה בדיוק זה. מה אתה מתחרט על מצוות? לחרטה יש כוח. בין לטוב, בין למוטב, יכולה לעקור עבירות, אבל יכולה גם לעקור מצוות. רבותיי, כל אחד מאיתנו צריך לדעת. אנחנו קטנים, לא מסוגלים להבין מי שאמר והיה העולם. אנחנו רואים עכשיו, רואים חצי תמונה. לחמור אל תראה חצי תמונה. אנחנו חמור מבחינת חומר, חומריים, רואים רק מה עכשיו. אתה יודע מה יהיה בהמשך? אתה מבין? יש לך עיניים כאלה שמסוגלות לראות למרחק כזה? מישהו הבין בזמן המכבים, בזמן היוונים, מה התכלית של כל זה? למה זה בא? מישהו מבין, אז הבין למה המן הגיע? אבל היום במבט לאחור אתה אומר, תבח שמולד, אם לא היה אמן, איך היינו אוכלים את האוזניים שלו? ואם לא היה מכבים ויוונים, איך היית אוכל אוזני אמן היום? יש לך חגים, הפח נשבר ואנחנו נמלטנו שני חגים, שכל החגים אומר המדרש עוד ידים להיבטל חוץ מפורים וחנוכה. דווקא אלה שהתקיימו. כל אחד צריך לדעת, רבותיי, אני לא מבין, ואני גם לא מתיימר להבין. אנחנו חושבים שאנחנו מבינים, אבל איננו מבינים שום דבר. ואנחנו לא נדע מה נעשה כי אליך איננו. מה עושה אחד שלא מבין? הוא סומך על זה שמלפניו, הוא יודע שאפשר לסמוך עליו בעיניים עצומות. סגור עיניים, אל תפחד, אתה איתי. אם אנחנו נמצאים, רבותיי, על הידיים ועל הכתפיים של אבא שלנו הגדול, בורא עולם, יש ממה לדאוג שאתה הולך בחושך, שאתה הולך בצל מוות. אוי, אני עם השם, אין בעיה, הכל בסדר. שום דבר לא יכול פה להפריע. מתחת פיקוחו של מי שאמר והיה העולם. איך אומר דוד המלך? דוד המלך אומר, כי ישב בחושך, אל תשמחי, אויבתי לי, כי נפלתי, קמתי. מישהו מבין מה כתוב פה? כי נפלתי, קמתי? אני לא מבין. היה צריך להגיד כי נפלתי,
אקום. מה שנפלתי, קמתי. מישהו שמע פעם דבר כזה? נפלתי או קמתי? לא הבנתי. אתה נפלתי או אתה קמתי? זה נשמע רוסי. זה נפלתי או קמתי? לא הבנתי. מה זה נפלתי, קמתי? כי נפלתי, אקום. השם יקימני, מה זה קמתי? אח שלי, תדע לך, בשבילי נפלתי זה בדיוק כמו קמתי. אין לי שום הבדל בין נפילה לקימה, אומר דוד המלך. אתה יודע למה? כי יושב בחושך, השם אור לי. אתה רואה את זה בתור נפילה וחושך. אצלי גם בתוך החושך יש לי אור. אתה שאין לך אלוקות, אתה בחושך, אז אתה בחושך. אצלי אין מושג של חושך, כי גם בתוך החושך יש לי אור. רבותי, יוסף הצדיק בתוך הכלא, נמצא בתוך אור. כשהוא יצא החוצה, אמר פעם, הרב גרוסמן היה אצלנו בישיבה, הוא אמר, מה זה ויריצו מן הבור ויגלח ויחלף סמלותיו? ויריצו מן הבור? אתם יודעים מה זה להריץ בן אדם? זאת אומרת, שתיים תופסים אותו מהידיים. נו, נו כבר, נו, נו, תרוץ, נו, המלך חכה לך. אני אשאל אתכם שאלה, אחד היה 12 שנה בכלא המצרי. צריך להריץ אותו או שהוא מריץ את אלה שלוקחים אותו? נו כבר, זוזו, תנו לי לברוח מהפקום הזה, נו. הם מריצים אותו, זאת אומרת שיוסף עושה ככה. נו כבר, מה אתה גנוב, צא החוצה. רגע, מה קרה? אומר אותו אדמור גדול, יוסף הצדיק רצה להראות לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, לא היה כל כך רע פה, הכל בסדר. אם אתה רוצה שאני אשאר בו, אני בוא. אין לי בעיה. הוא גם בא... אתם יודעים, אני יכול להגיד את זה, אז תגיד, טוב, זה דרוש יפה, כן, זה וורד. קוראים לזה וורד, זו אמירה טובה. אבל אתה רואה את זה גם מההתנהלות של יוסף. אבל אתה אחד שהיה 12 שנה בכלא המצרי, אין משהו שהוא יותר רוצה לראות מאשר אור יום. הוא לא ראה 12 שנה אור יום, שתבינו. הכלא המצרי, רבותיי, זה מתחת לאדמה. זה לא כמו הכלא שקיבל איוון דמניוק, ימח שמו ויאבד זכרו. המפלצת הדם הזה. לא, הוא קיבל טלוויזיה וחדר כושר והביאו לו מגבות. הייתי מביא לו מגבת והייתי חונק אותו עם זה. הכי בדיחה הגדולה שלנו, בעם ישראל. אנחנו מדינה נאורה. אני לא אשכח את זה, אני לא יודע, פה רובכם צעירים שאתם אומרים, אבל המבוגרים שבכם אולי זוכרים את התקופה של המשפט של איוון דמניוק, כי הייתה מתנהלת יום יום ברדיו, הייתי שומע אותה. כולם היו סקרנים לשמוע. איוון היום, אוקראיני, הוא היה אכזרי ברמות שאין דברים כאלה, אנשים שראו אותו בשביל לכם שכח אותו. אני לא אשכח, רבותיי, את היום יום שהייתי שומע את התוכנית ברדיו שמשדרים את המשפט שלו בשידור חי. רבותיי, הביאו אנשים מבוגרים, רובם של הצערנו כבר מהשואה, כבר לא נשארו את בינינו. זה כבר עוד מעט, ממש זהות מוצל מאש, זה כבר בודדים. חזוני שלב השלום היה אומר, מי שרוצה ברכה שמתקיימת, אפילו בן אדם חילוני היה בשואה וברך אותך, בטוח מתקיים, ככה אמר חזוני. ובני רק אנשים היו תופסים כאלה, ישר, תברך אותי. אז באו אנשים, רבותיי, לזהות, אתם יודעים, מביאים אנשים מהשואה לזהות אותו. רבותיי, אני שמעתי צרחות בחיים שלי. אני רוצה לומר לכם, אותם צרחות ששמעתי את האנשים שבאו לזהות, זה הכל משפט פתוח, ברדיו אתה שומע את זה בשידור חי. איוון! איוונה! הם צרחו, אתם יודעים, זה אנשים שלא יכולים, זה עבר על הבשר שלהם. והוציאו את איוון זכאי. ובאותו יום שהמדינה הוציאה אותו זכאי, כי היה לו עורך דין משלנו, הוציאו אותו זכאי, אז היה חגיגות ברדיו. ניצחון של המשפט העברי. אמרתי לכם, העברים טעו בבית, זה עם וווים. עברי של העברים. משפט של העברים. היום הוכח מעל הכל לכל העולם. אנחנו כל הזמן רוצים להוכיח לעולם שאנחנו בסדר. זה הבעיה של היהודים. שאתה תראה לגוי שאתה לא שם עליו, אה? כך אמר המלך של הגויים. הכי גדול שלהם, בלעם, מה אמר? אין העם, לבדד ישכונו והגויים לא יתחשב. אתם יודעים מתי אתם לבדד תשכנו ואתם תהיו חזקים? שבגויים לא יתחשב. אנחנו היום עושים חשבון לגויים. מה יגידו, מה יגידו? שהגוי רואה אותך שאתה מתחנחן אליו, רוצים לשאול לך את הראש, תדע לך. הם היום הכי מסלזלים בנו. הראינו לעולם שאנחנו נאורים, והנה איוון יצא זכאי. אתם רוצים לשמוע בדיחה? איוון חי או מת? מת. מי הרג את איוון? שאלה. מי הרג את איוון? איוון נתפס בגרמניה. עשו לו משפט והוציאו אותו חייו על פשיעה במלחמת הנאצים. והורידו אותו, הוציאו אותו להורג בגרמניה. בישראל הוא יצא זכאי. ואצל הגרמנים הוא יצא חייו. זה היה מצחיק אם זה לא היה עצוב. הסונים שלנו שמשם זה יצא, אומרים זה הוא. ואתה שהוא הרג אותך. תראה איזה חמוד הוא.
זה חזיר. פיג. כתום. איזה גודל. קרחת כזאת. רבותיי, אני אומר לכם, ראש קרנף. קרנף הוא נותן לקרנף רסי, הקרנף נופל. לא ראיתם דבר כזה, לא ראיתם דבר כזה. זה מפחיד. אם שמו היה בין איזה 70 ו... כזה סוס, הוא נותן בוקס לקיר, מפיל אותו. מי הרג אותו? הגרמני. כשיהודי לא חי עם הקדוש ברוך הוא, למה אתה מצפה, אח שלי? למה אתה מצפה בדיוק? אתה מנסה להתייפייף לפני העולם? אוקיי, נראה לאן תגיע. מה אנחנו אומרים לאן אנחנו מגיעים היום? איי, רבותיי, אני רוצה להוכיח לכם מה היה יוסף. יוסף לא חיפש לצאת מהכלא המצרי. בשבילו, כי יושב בחושך השם אור לי, בתוך החושך יש לי אור. ראיתם פעם עטלף שאומר חושך פה? לעטלף תמיד יש אור. הוא לא זקוק לאור, הוא מסתדר בחושך. אתם יודעים למה? רבותיי, עטלף זה אחד הבריאות הכי מופלאות של השם יתברך. אנשים חושבים, שמע, בלי עיניים אי אפשר לראות. אח שלי, אתה מבולבל. העטלף טס במהירות. ראיתם אותם עפים בלילות? זה כמו טיל. והוא עיוור. ואיך הוא לא מתנגש בכלום? אתה רוצה לדעת עד כמה הוא לא מתנגש בכלום? רבותיי, עשו בדיקה, קראתי פעם. עשו בדיקה לראות עד היכן העטלף מדויק, בלי עיניים. בוא הנה, אהו, הרטס. ראיתם פעם אחד עיוור על מטוס. מה דעתכם? לאן הוא יגיע? לאבו דאבי. לאן הוא יגיע? עיוור! רבותיי, העטלף עיוור והוא על מטוס. זה עכבר עם כנפיים. עשו בדיקה. קור עכביש אחד. העטלף עבר, מתחתיו. איזה טייס קרב. כל הטייסים פריירים על ידו. שים לטייס אחד, אני רוצה לראות. סרט על העיניים, תטוס. אין כזה. אין טייס כמו העטלף. נו, ואיך הוא יודע את הדרך? איך הוא לא ייכנס במשהו? יש לו גלי סונר. הוא זורק גל קול, טו! אם יש פה משהו, זה מחזיר לו גלי כל האוזניים, הוא יודע שפה משהו מפריע, הוא הולך מתחת. אבל אתם יודעים כמה זה צריך להיות מדויק? הוא הולך ממש ככה. זה מטורף. קור הכביש גם מחזיר לו מעין צליל. אתם מבינים מה הקדוש ברוך הוא צייד אותו? הוא אומר, העטלף כי יושב בחושך, השם אור לי. יש לי חושך? אתה מדומיין, השם אור לי, השם נתן לי משהו אחר, שזה משלים לי את האור שלך. אני שומע ואני מסודר. לא חסר לי האור שלך. יש לנו בעיה? יש לעצור להשם להושיע, תגידו לי אתם? לא. אין מצור להשם להושיע. כל אחד מאיתנו צריך לדעת שהאור של כל אחד מאיתנו מצפה לו בפינה, וגם לרחוקים. ואני רוצה לומר לכם, עוד פעם, אני בזה אסיים, ואומר, יוסף הצדיק, הוא לא ניסה לעשות איזה משהו כדי לצאת מהחושך הזה. הזכרתני והזכרתני, על זה הוא נענש. אבל רבותיי, תדעו לכם, גם כשהוא יצא החוצה, והוא עומד לפני פרעו, ופרעו כבר, בוא'נה, הוא רואה את האור, הוא רואה את האור, אחרי 12 שנה, רבותיי, לראות אור. המשאלה הכי גדולה, לראות אור השמש. לראות עולם, לראות אנשים. וואו, מלכות, ארמון. היה צריך הרי לבלוע את הלשון שלו. רבותיי, הוא נשאר צלול, חד, ברור, ענייני, על מה ששואלים אותו. רבותיי, אחד כזה צריך לעשות. יוסף, יוסף. דיברת אליי? הוא 12 שנה לא ראה כלום, פתאום ראה ארמון, כאלה דברים. שום כלום. רבותיי, הוא מדבר צרפתית רעותה, פרסית, צ'ימיגי, צ'ימיקוני, צ'ימיחאי, נמיכה. הולך מדרגה אחרי מדרגה, הוא הגיע עד פרעו, ופרעו מדבר איתו. ואומר לו, שמעתי עליך, תשמע חלום לפתור אותו. הוא היה צריך לומר לו, אני? מה קרה לך? אלוף העולם בחלומות. למדתי בפקולטה לחלומות. זו ההזדמנות שלך לצאת מהכלא. רבותיי, הוא עושה את הטעות לכאורה, הכי גדולה שיכול להיות בחיים. סך המשקיעים עושה ככה, לא נורמלי. הוא ביקש שאני אזכיר אותו, הנה הזכרתי אותו, מה הוא עושה? בלעדיי, אני? מי סיפר את השטויות האלה? אני פותר חלומות? ממש לא. מה? זה לא אתה? הבאתם לי מישהו אחר? לא, זהו, אדוני, זהו. אומר לו, אלוהים יענה את שלום פרעה, טעות שנייה. איך אתה מעז להזכיר שם שמיים לפני פרעה, אתה אומר לו אלוקים? הוא אומר על עצמו שהוא אלוהים, כולם עשו ככה. הוא מת, הוא מת. מת, הוא מת. לא מת ולא כלום, לא רואה אותך ולא את אבא שלך. ופרעה היה כזה קטן. פרעה היה יושב על שפת המדרכה, מנדנד רגליים. אתם יודעים מה זה? גמד מרובע. הוא עמה, זקנו עמה וכולו עמה. אתם יודעים מה זה? חרבת כולו. והוא שב שיוסף עלה את כל 70 מדרגות, אף אחד לא יכול היה 70 מדרגות, כל מדרגה אתה צריך לדעת שפה. מי יודע 70 שפות? 70 מדרגות היה.
אחד שעולה מדרגה אחת, אני חושב, וואו, מצרים, הדרובים, שם כולם שוגעים. מקום השנייה מי הגיע, וואו, רואים אותו עולה מדרגה, מגיע לפרות מדרגה שלו. ויוסף ענק. אחי יוסף, כולם ענקים. יוסף מסתכל עליו ככה מלבעלה, ופרו עושה, תגיד לי, מה בזיק אבי יושב לבעלה? אתם מבינים? בלעדיי! אלוקים יעלה את שלום פרו. פרו קיבל פחד, הוא אדם יוסף. אומר לו, תספר לי את החלום, והקדוש ברוך הוא יעזור, הוא לאלוקים פתרונים. והוא מספר לו. הם כל החרטומים, החרטות האלה, החרטאוואטים האלה, סיפרו לו סיפורים, אבל כל אחד ביבל לו את המוח. שבע בנות אתה מוליד, שבע בנות אתה כובש, שבע עיירות אתה כובש, שבע... לכו, אין פותר אותם לפרו, אף אחד לא נכנס לו באוזניים. יוסף הצדיק שומע את החלומות, ופותר אותם לפרו ככה. והכי מצחיק, הוא אומר פרו ליוסף, הנני עומד על שפת היאור, בחלומי, והנני עומד על שפת היאור. שימו לב בפסוקים מה כתוב, והנה עומד על היאור. ושהוא מספר ליוסף, הנני עומד על שפת היאור. שימו לב רבותיי, גוי, אנחנו לפעמים מפחדים להציג את הזהות שלנו, שאנחנו יהודים, שאנחנו חרדים, מתביישים. ממי אתה מתבייש? תעמוד כמו גבר, אל תתבייש מאף אחד. לא לעשות רעש, אבל תהיה אמיתי, איתן בית, מי אתה מתבייש? את האלוקים אני אראה, כן. יוסף אמר לפרעו, אלוקים יענה. הוא לא פחד ממנו. הוא לא עשה לו חשבון. פרעו עכשיו, מה קורה? בדיוק הפוך. פרעו עושה חשבון ליוסף. בחלומי, הנני עומד על שפת היאור. למה הוא אמר לו שפת היאור? כי בחלום שלו הוא חלם על היאור. למה על היאור? כי הוא היה אומר לי יאורי ואני עשיתי, הוא אמר שהוא אלוהים. אז הוא ראה את עצמו מעל היאור. והוא משקר, אומר לו יוסף על שפת היאור. אומר לו יוסף, כתוב בתהילים, שפת לא ידעתי. אומר לה, אתה מדבר שאתה מכילה, אדוני המלך, לא היה שפה בחלום שלך, אתה היית על היאור. איפה אתה יודע? אומר המדרש על הפסוק, אחרי אלוהים הודיע אותך את כל זאת. מה זה אחרי? אומר לו, אחרי? תגיד, היית מאחורי בחלום? הצצת לי בחלום? מפתיע אותי מה אני חלמתי. מה, אתם הדתיים אפילו בחלומות לא נותנים פרטיות. נכנסת לי לחלום, אה? אני אומר לכם, אתם הדתיים. רבותיי, פרעה עושה חשבון ליוסף, וכל החרטומים משתגעים. אתם יודעים מה הכי מצחיק יותר מזה? מה בסוף פרעה עושה אומר ליוסף? אחרי הודיע אלוהים אותך את כל זאת. החרטומים עושים אחד השני. אחת עלינו. פרעה חזר בתשובה, אחר הוא בא עם ציצית, זהו. פרעה אומר אלוקים? בוא הנה, כרגע שיוסף אמר נבעלנו, הוא עכשיו אומר את זה. ידע לך, הוא יעשה לך חשבון, גם הוא יגיד אלוקים. החרטומים קיבלו פיק ברכיים, אף אחד לא פתח את הפה אפילו. ככה, מתו. בקיצור רבותיי, אני רוצה להגיד לכם שאין יאוש מאף אדם בעולם. גם מבחינה רוחנית. בזה אני רוצה לסיים לכם, שום שישי שמעתי איזה סיפור. היה, תשמעו סיפור מדהים, קשור לימים של חנוכה. היה איזה יהודי אחד שהיה בשואה, עבר גיהנום. אבא שלו, אמא שלו, אחים שלו, אחיות שלו, הכל מת לו, מול העיניים. הוא ראה זוועות כאלה שהוא לא יכל יותר. הוא יצא מהשואה, הלך הכיר אישה יהודייה, שגם עברה את השואה. אמר לה, אני מוכן להתחתן איתך בתנאי אחד. שום סממן יהודי בבית, אנחנו גויים גמורים. אחרי שואה כזאת אין אלוקים. בר מינה. אמר לה, אני איתך. אמר לה, לא שבת. לא כיפור, לא בר מצווה, לא בת מצווה, לא ברית, כלום, כלום. שמעת? מה, לא שמעתי איתך. רבותיי, התחתנו, הביאו ילד לעולם. הילד שלהם, לא ברית, קראו לו אנטולי. לא ברית, לא גרביים, לא נעדיים, לא כלום, שום קשר. רבותיי, מגיע גיל 13, אבא אומר לבן שלו, יש לך בר מצווה מאוד חשובה. אומר לו, מה חשוב בגיל 13? לא משנה! פחד שהוא יגיד לו בר מצווה, פתאום הוא יתחיל. לא משנה! ילד יהודי, הורים יהודי. לא משנה! בוא איתי לעיר לכבוד היום הגדול הזה, את שאלו יותר מדי שאלות, מה שאתה בוחר אני קונה לך. רבותיי, הם עוברים בדרך. תקשיבו מה זה בורא עולם. הם עוברים בדרך, אם אתה התייאשת, השם לא התייאש. הם עוברים בדרך, חנויות, רבותיי, סקייטבורדים, אופניים, זה. מה הוא רוצה? הוא מיליארדר, אין לו בעיה של כסף, רק תפתח את הפה. לא בזה בחר השם, מגיעים לחנות יודאיקה. הילד נעצר, אבא אומר לו, מה אתה עושה פה? בוא. אין לי להסתכל. מה אתה מסתכל פה? בוא נלך. הוא רואה בחלון, שופר, הוא רואה תפילין, הוא רואה זה. הוא לא מבין מה זה. אבא, מה זה? עזוב, שטויות, בוא נלך. אבא, מה שחתה? תן לראות. אין לך מה לראות פה. אני רוצה לראות. עזב לאבא שלו, תן לך לתוך החנות. זה מה הוא יעשה? הוא נכנס, על מה הוא נופל לו העיניים שלו? בדיוק זה היה חנוכה. מה נופל לו העיניים שלו? חנוכיות. תגיד, איזה חנוכיות? פתאום הוא רואה איזה חנוכיה אחת מהעץ,
עושה כזה שפגעת, הולכת ליפול. והוא מסתכל עליה, הילד מסתכל, מסתכל. אבא! כן. זה המתנה שאני רוצה. כאילו מה אתה מפגר? חנוכיה מעץ, שמישהו לא יודע אפילו לעשות אותה, כולה עקומה. אין לה צורה, לא גוף, לא דמות הגוף. זה אתה רוצה? אבא, זה אני רוצה. זה אתה רוצה? אתה בטוח? אני לא קונה דבר כזה. בעל החנות פתאום מתפקע מצחוק מאחורי הגב של האור. אתה משוגע. מה אתה צוחק? זה נורמלי. אל תסתכל על זה, זה לא למכירה, זה הקמיע של החנות שלי. את זה לא מוכר, גם אם תיתן מה שתיתן. עכשיו זה הדליק אותו בכלל, הוא היה עשיר, ואף אחד לא יכול לעמוד מולו שהוא רוצה משהו. אתה לא תיתן את זה? אתה תיתן את זה? הוא לא נותן את זה. 50 אלף דולר, אומר לו לא. 80 אלף דולר, אומר לו לא. אומר לו 100 אלף דולר. אתה רציני? כן. יאללה. אתה נותן? תביא. אומר לו, אני אתן לך את זה מתנאי אחד, חביבי, תדע לך. זה... אומר לו, מה זה כל כך קמיע? אומר לו, טמבל, זה יהודי הכין בשואה. לא היה להם כלום, לקח איזה עץ, גילף אותו, וזה של יהודי. זה משהו ענתיקה, זה בשבילי בחנות, עושה לי ברכה. לא יודע להשמיך, אבל זה עושה לי ברכה. אבל 100 אלף דולר, גם זה ברכה. יכול להיות שזה הברכה של שהביא לי גם החנוכיה הזאת, אז בסדר. יאללה, ברכה. אמר לו, תדע לך, אני מוכר לך את זה בתנאי. נופל, אין אחריות, נשבר, זה, כל נפילה מתרסק. אל תבלבל את המוח אחר כך, זה עלה 100 אלף דולר, אין אחריות. אין חזרת כסף, אין כלום. מוסכם, אמר לו, מוסכם. הלכו הביתה. רבותיי, מדליקים נרות, הולך מדליק נרות בחנוכה, ילד. מדליק נרות, גומר להדליק את הנרות, החנוכיה נופלת, נשברת. האבא חוזר מהעבודה. אבא! מה? אבא! מה קרה? מה קרה, אנטולי? אבא, היהודי הזה עבד עלינו. זה נפל, התרסק. מה? איך הפלת את זה? מרים את זה האבא, מסתכל, הוא רואה, יש חור, מוציא פתק. תקשיבו טוב רבותיי, מה זה ברור עולם, אתה סיפור אמיתי. הוא מוציא את הפתק, הוא פותח אותו. הוא קורא את הפתק, נופל מתעלף. אבא. אם אבא מת! עכשיו, הוא לא יודע מה זה מתעלף. אם אבא מת! אבא! אבא, יהודי הזה גם הרג אותך, אבא! מה היה בפנים, גז חרדל? מה הוא שם לך, אבא? הלך קרא לאמא, הביאו רופא, העירו אותו. אמרו לו, מה קרה? אמר להם, הוציאו כל איש מעליי, תשאירו פה רק את אשתי. אמר לו, אשתי, תשמעי, אנחנו חוזרים בתשובה. בוא'נה, אני רואה שבאמת, או שאתה הולך למות, או שקיבלת איזה גז שמו לך בפנים, אני כבר לא יודע את זה, חשבתי בהתחלה חרדה, נראה לי זה קטשופ בסוף. מה שמו לך? אמר לה, אשתי, את לא מאמינה, תקראי את זה. מה כתוב שם? אדוני, אני לא יודע מי אתה. מה אתה? למה אתה? איך קוראים לך? אני שמי זה וזה וזה. בשואה האיומה נלחמתי על היהדות שלי עד טיפת דמי האחרונה. לא ויתרתי אפילו הדלקת נרות חנוכה. אני מבקש ממך. אם הפתק הזה מגיע לידיים שלך, תגיד קדיש לילו נשמתי, טק, טק, טק. מי זה? אבא שלו. אבא שלו נותן לו פתק על ידי גלגולים שהם מגיעים לאיפה? כמו גלגול שעושה בצדיק. לאן הוא הגיע? לחנות עם חנוכיה, שבורה, והבן שלו רוצה אותה, ושלמי אלף דולר על חתיכת העץ שלא שווה גם שלוש דולר. ובפנים נמצא אבא שלו. הוא עומד ובוכה. הוא אומר, אתה תראה מה זה, איזה אפס אני. אבא שלי עבר מה שעבר, תראה איזה ייסורים הוא עבר, תראה מה הוא מבקש, ואני אפילו זרקתי את הכל מאחוריי. בושה, אמר לה אשתי, הכל טוב. אם את איתי... איתי, הכל בסדר, וגם אם החלטת להמשיך בדרכך ואת לא רוצה לחזור בתשובה איתי, אין בעיה, את יכולה ללכת. אמר לו, בעלי, אני איתך עד הסוף. אני איתך עד הסוף, לא מוותרת. אבותיי, חזרו בתשובה שלמה. פתק בתוך חנוכיה, מה ההסתברות שהוא יגיע בדיוק לחנות, והבן שלו, שקוראים לו אנטולי, יעניין אותו חנות של יהודייקה, ובדיוק שם הוא יבקש איזה עץ מצ'וקמה כזה, אני יודע מה? אין לי גיון. אבל כשהקדוש ברוך הוא רוצה, רבותיי, הוא יאיר לך את האור גם בשיא החשיכה, שתהיה גוי, הוא ייתן לך איזה נקודה של אור, ומשם הכל יצוץ, ואתה תחזור הביתה. אז יש ייאוש בעולם, תגיד לי, או לא? אין ייאוש בעולם, ברור עולם יהיה איתנו. תזכה אותנו הקדוש ברוך הוא לתשובה שלמה. רבותיי, אני עוד פעם חוזר ואומר, ימי החנוכה, מזמור שיר חנוכת הבית. אנחנו מחכים לחנוכת הבית של הבניין של הישיבה שלנו. אנחנו מבקשים מכל האנשים, גם פה,
וגם דרך שרואים אותנו עכשיו באינטרנט או בכל דבר כזה או אחר, או מישהו שומע אותנו. רבותיי, בואו לעזרת השם בגיבורים להקים את בניין קרבנו. בואו לעזרת השם בגיבורים לעזור, לתת סיוע שיש פה ממש. אם אתם מעצמכם, אם להביא חברים, להביא מכרים, להביא ידידים, אם להביא מישהו שאתם יודעים, בין אם זה רבותיי לבניין עצמו וזה להחזיק את הישיבה עצמה, אתם לא מבינים מה זה הדבר הזה, רבותיי. זה מה שמחזיק את עם ישראל. זה מה שמציל אותנו מצרות. זה מה שהציל אותנו בתקופת המכבים ובכל התקופות כולן. יהי רצון שהשם ייתן לכם משלות לבכם לטובה ולברכה. בזכות היום הגדול הזה, יום זאת חנוכת המזבח, היום הזה שיום גדול של ברכות והצלחות וישועות, כל אחד יראה להתפלל היום, בפרט אחרי חצות לילה, שעת רצון גדולה שאין דוגמתה. אורות גדולים, הבן ישחי עליו השלום כותב שבימים הללו יש את האור שהשם גנז בששת ימי בראשית, זה בימים של חנוכה, והכי גדול זה עכשיו בזאת חנוכה. לכן כל אחד יראה להתפלל על הכלל ועל הפרט, על עצמו, על הוריו, על בניו, על אחיו ועל אחיותיו, על עם ישראל כולו בארץ ובגולה. ויהי רצון שנזכה בקרוב ולקבץ נדחי עמו ישראל, גאולה שלמה, אמן ואמן. רבותיי, ברוך השם, יצא פה איזה חוברת נפלאה, בן שלי רבי שמואל, השם ישמור אותו, מוסיף והולך. ממש, בן פורת יוסף, יצא פה חוברת של ברכת המזון, של מה שנקרא ברכון יוסף עונג, אבל זה לא ברכת המזון, יש פה את הקידוש. ויש פה דיני נטילת ידיים, ונטילת ידיים וכל מה שיש מסביב, רבותיי, בברכת המזון. ולאחר מכן יש לך סדר הברכת מעין שלוש, וסדר ההבדלה, ויש לך בסוף סדר חופה וקידושין, מי שרוצה לעשות שבע ברכות בבית. בקיצור, כל רבותיי כאן ביורים נפלאים, מי שיראה, אתם לא ראיתם דברים כאלה, מי שהיום, גם היום שמעתי את זה, כמה פעמים מישהו אומר לי, הרב, אני רואה מלך, אני קראתי בזה ברכת המזון, אני, כל ברכת המזון מכוון פעם ראשונה, כל כך ממחיש. אז באמת, רבותיי, זה דבר גדול, כל אחד יכול לקחת ולהביא ברכה כזו הביתה, קידוש של שבת, כל הזמן זה מונח לפניך, בימי חול, לתת לאחרים, לזכות את האחרים, ודאי שיש לזה כוח גדול. השם יברך אתכם בכל, מכל, כל, חזקו וימצאו.